שלום לכולם, שמי אלון אלוש ואני תלמיד בקורס הנדסת תוכנה ב-PHP במכון הטכנולוגי בחולון, אותו מעביר חיים מיכאל. הייתי רוצה להמליץ לכם בחום רב לבוא ולהתרשם וגם להירשם לקורס הזה. בעקבות הלימודים שלי כאן התחלתי לעבוד כמהנדס תוכנה בחברת הייטק. במהלך זמן הלימודים שלי עוד נכנסתי לשוק העבודה, עשיתי קורס הסמכה ב-PHP, דבר שהקנה לי ידע עצום וגם כרטיס כניסה לעולם הייטק בצורה מאוד חלקה. ממליץ לכם בחום רב, אם אתם מעוניינים להיכנס לעולם הזה, להגיע לשיעור לדוגמה ולהתרשם.